גם כאן אריאל, היום אני אראה לכם פתיחת חבילה של קובייה 2-2 ו3-1. אז בואו נתחיל. הנה החבילה, הכל, יאללה בואו נפתח אותה. הנה. גזרי כבר. הזמנתי 2-2 של גן, הייתה לי 2-2 רוביק, לא אהבתי את הקובייה, אז הנה. אני אקרא את הפיתור. גן. אוקיי. הנה. רגע, כן, בואו תחוצי את זה. לא לגזור את הכיתוב. הנה ה-2-2, בואו נראה, והנה קובייה 3-1, הנה, תרוקן את כל מה שיש בחבילה. ויש פה עוד 2-2, עוד פה אחד אחר. מה? וואי, למה יכולת לדבר? למה דיבר? ו3-1. רואים טוב? כן, הנה 3-1. זהו? יאללה, נתחיל לפתוח את ה-2-2. זה. הנה, נפתח. מברג. אין לי עושה כזה מברג זה. הקובייה. כבר. הנה הקובייה. בואו נראה. וואי, נקי. מה אתה אומר, אריאל? היא טובה? בואו נראה. הנה הקובייה. קובייה סבבה. יחסית טובה מאוד אפילו. ובואו נפתח עכשיו את ה-3-1. קודם כל זו הקובייה שהייתה לי. לא אהבתי אותה כל כך. היא הייתה לא משהו, זה לא טוב. זה הרבה יותר טוב. אוקיי, עכשיו בואו נעבור ל-3-1. 3-1, בואו נפתח אותה. הנה היא ה-3-1. אוקיי, בואו ננסה לערבב. אי אפשר לערבב. אוקיי, הכי קל בעולם. אי אפשר פשוט לערבב אותה. אוקיי, זה מוזר. קובייה הכי קלה שהייתה לפתירה אי פעם. עכשיו בואו נעשה כמה פתיחות עם ה-2-2. אבל כן. וואי, עצומה. בואו נסתכל. אוקיי. נו. אוקיי, 3, 4, ו... כמה זמן? 9 שניות, נקודה 412. בואו נעשה עוד אחד. אבל כן. יאללה. 3, 4. רגע, אוי, שכחתי להסתכל. אוקיי.
יש לי שיא חדש. כמה זמן? 9 שניות, נקודה 156. בואו נעשה עוד אחד. בסדר, מספיק. לא. זה לא גבול גם בכלל. הנה, דילגתי. אוקיי, והתחלתי. שיא חדש מטורף. 7 שניות, נקודה 590. בום, שיא חדש. יו, איזה כיף. אוקיי, עכשיו לא יודעת איך משתמשים בה. יש לה פרקים פה. אוקיי, רגע. בואו נעשה פתירה אחת, ננסה לערבב את אותי. אבל זה היה רק סרטון פתיחת הקופסה. אוקיי, בואו נראה. למה הוא כל כך ארוך? בואו נראה. אני אעשה לפתור אותה, בואו נראה. אוקיי. אני חושבת צריך פותרים את זה. אולי יש לי במקומות. זה כמו 73, די קל. אפשר אז את החלקים האלה. טוב. הנה. טוב, זה ממש קל. אפשר להזיז את החלקים בקוביה, לא צריכתי להבין. אולי ככה. אוקיי. אני יכול לעשות כזה ככה. לא. טוב. מה? טוב, לא שמתי לב לזה בקובייה. מה? אבל בסדר. מה זה השחור הזה? רגע. מה זה השחור הזה? אוקיי. יאללה ביי. פתרתי. עכשיו נגמר. רגע, הסרטון. יאללה ביי. ביי.